בגיל המשברים, והוא, אפשר להגיד, ממש הציל את החיים שלי. והוא דאג לסדר לי מקום עבודה שאני בכלל חושב שזו הייתה תעוזה גדולה להכניס אותי למזכירות הטכנית עם המרכזייה שהיו לו רק 2 קווים, ובזכות המקום עבודה שהוא סידר לי, אני כל יום חושב עליו ומברך אותו. אז אנחנו התכנסנו כדי לשחזר מה הייתה, בת 4 לפני 40 שנה? כן. יאללה, זה במקום פרשניות. זה מה שאכלנו לפני... זה אל תעשה סבתא, זה אל כזה דבר. ככה הוא לא אכל. 2 כפול? נכון. אבל לא ככה. לא ככה. עם מפית. טוב, הפוך. הפתאום הוא אוכל עם הפית, לא. ואני אף פעם לא הבנתי איך הוא יכול לגמור 2 כאלה. לא ביחד. לא הצלחתי להבין. ישבתי לידו, הסתכלתי. לא יודעת, אני קיבלתי את המתחיל. 8 בחדר אוכל. אני באתי עם תרבות שאוכלים בשר כדי ליהנות מהבשר, תופסים את הבשר. טפול, כאילו אוכלים. ואני בשבת אני בא לשם, בשולחן של 8, מה שנקרא השולחן הראשון מצד ימין. אני מתחיל לאכול, אני רואה פתאום כולם מסתכלים עליי, מדברים מבטים זוהמים וסבא אורן, מה זה, המשכתי לאכול. זה אני לא זוכרת. בא שפה אוכלים לחם. הכל ככה וככה. פה למדתי לאכול, ככה וככה. אני ככה וככה. בקריית שמונה לא היה בדבר כזה. לא, היה בעיה, היא באה לקריית שמונה, שאותי איפה שקים, את בשביל צריך שקים. ככה, סבא אורן לימדתי, ככה. אני זוכר. מפגשים נוספים אישיים אני כמעט לא זוכר, כי באותה תקופה היו לנו בערך 2 שעתיים בבית, אני חושב. היינו באים בסביבות 4:30, היו מזדקים עלינו בבית ילדים, ב6:30 היו ההורים מזדקים עלינו בחדר אוכל, ורחל בלנקנשטיין, זיכרונה לברכה, הייתה נותנת לנו ארוחת ערב, ואנחנו יוצאים החוצה להשתולל, ואז נכנסו המבוגרים לחדר אוכל, כי, כמו שאמרו כולם, סדר צריך להיות, ולא יכול להיות שבארוחת ערב ילדים ישתוללו בחדר אוכל, אז הילדים אכלו קודם, הלכנו להשתולל בחוץ, אחר כך שוב פעם היה מפגש קצר מאוד, שבו ההורים לקחו אותנו לבית ילדים. להגיד את האמת, אני לא זוכר, אבל אני מניח שהייתה איזו פרידה רטובה, נשיקות, ואחרי זה אמרו לנו שלום, והמטפלת השכיבה אותנו לישון. מי שלא הסתובב לקיר חטף סטירה. הייתה בבית בין ההורים שלי חלוקת תפקידים מאוד ברורה. לא דיברו עליה, זה ככה היה, ככה היו החיים. אבא שלי תמיד היה איש ציבור, איש ועדות, ככה בענייני ציבור, בענייני עזרה וייעוץ לאנשים, גם מחוץ לתפקידים הפורמליים. תמיד היו אנשים, כי לא היו אז טלפונים, ותמיד, אם זה אחרי ארוחת 4 ואם זה בערב או בחדר אוכל, תמיד הוא היה כזה איש ציבור ונותן עצות ופעיל בישיבות הוא היה מזכיר פנים. אני לא אשכח את התקופה שלא הייתה כל כך קלה למשפחה, ולאמא שלי היא הייתה אשת הבית, כלומר עיקר הבית. אני חושבת שהתכונה שאני מאוד אהבתי אצל אבא, ואני חושבת שהיא מאוד הייתה משמעותית אצלו, זה הסובלנות, סבלנות וסובלנות. הזמן איכות שהיה לי עם אבא שלי זה היה בלילות שברחתי. השכיבו אותי לישון בלינה המשותפת, ואני לא יודעת מתי בדיוק, ואז ברחתי בלילה. התירוץ היה כמובן אסתמה, וזה היה הזמן איכות, שבין הנחירה אחת לשנייה. אני רוצה להגיד שהסיפור של 20 שנה איתו בלעדיו, לשבחו של סבא יאמר
השנים הראשונות, אתה יודע, שנות הזוגיות הראשונות הן מאוד קשות ככה, כל אחד בא עם הדיסציפלינה שלו להתרגל. ועופרה אמרה, תשמעו, אני יכולה להתמודד עם השיגעונות שיחיל בזכות דבר אחד, מאוד מאוד משהו, אבא שלי. אבא שלי, אם יחיל איננו, אבא שלי נמצא, אין לי שום בעיה. הלכנו אז הרבה למילואים. האנקדוטה אומרת, הסיפור האמיתי אומר, שפעם אחת אני נשארתי בטעות לבד עם נעמה, ולא עלינו, היו צריכים להחליף אותה. לא אתה ידע להחליף טיטול. להחליף לה ילדה. חיתול, לא. ואני לא, מה אני אעשה? אז המזל שהוא ידע להחליף אותו. כלומר, בשנים הראשונות, ועופרה כל הזמן אומר, תשמעו, מזל שהיה לי את סבא אהרון בשנים הראשונות, אחרת תחיל, אני לא בטוחה שהיינו מגיעים עד הלום. די מהר נוצר, אני חושבת, קשר מאוד טבעי, לא הרגשתי מבוכה יותר מדי, נוצר קשר טבעי. אחר כך יש לציין שבאמת הפכתי גם להיות הקלה בשלב די מהר וצעיר, וכמו שיחיל אומר, אני חושבת שבאמת הרבה בזכותו החיים שלנו כזוג צעיר וכשנולדו מיד ילדים היו, בכל אופן הוא הקל בהרבה עלינו בגלל המילואים. אני זוכרת הרבה שעות בילוי בבית חולים עם סבא אהרון בחדר מיון, כששלמה במילואים, כששלמה בלימודים. עם גיא או עם שיראל אני חושבת, היינו שם, אני חושבת איזה 8 שעות. ששברה את עצם הבריח, כשהייתה קטנה, אני חושבת באיזה סבלנות הוא חיכה איתי. גם הרגשתי נורא חופשי להיות איתו בסיטואציות האלה, וזה היה מאוד טבעי שהוא איתי בכל בדיקה של הילדים או זה. אני זוכר בתור נער בן 15, כמו כל הצעירים בני הקיבוץ, חולה הגה עם תעודות, אבל היה אסור לנו לעלות על הטרקטורים. ואז הוא היה אחראי על הטרקטורים. הוא היה סדרן טרקטורים. והיה בין שאר התפקידים שלו זה גם היה להכשיר את חולי ההגה שיעברו את הפרקטיקה. בקיצור, יום 9 באב אחד אחרי צהריים ככה, אמרתי, נו אבא יאללה, מספיק, אני צריך ופה ושם. הוא אומר, אתה יודע מה, בוא, אני אסע איתך. הושיב אותי על הטרקטור, ונו, אני לא רוצה לתאר לכם מה שהיו שם. איזה קפיצות, ואיזה פשלות, הכל היה. הוא אמר לי, שמע, אין אפס אצלו, הוא ללא משוא פנים כמו שאומרים, חביבי, אתה רוצה לנהוג? תשתפר. תעשה ככה וככה וככה, לקח עוד שבוע, 10 ימים. עד שקלטתי משה מחזר אחריי, סבא אהרון כנראה כבר קלט את זה קודם, וכדי להבטיח את התוצאות בהמשך ולהכניס אותו למשפחה, כי הוא מאוד התבייש, גם כשהיינו כבר חברים מוצהרים, שבתות הוא לא הגיע לפה, ואני אפילו שביקשתי או נסעתי אליהם לבאר שבע, הוא לא הגיע לפה, התבייש מאוד מאוד. אז הם עושים את זה בהדרגה, לא? ערב אחד אבא שלי אומר, משה עבד בשדה, שעות לילה בעיבודים בשדה, בטרקטור פתוח עם השרשרות, איך קראו לזה? לא זוכרת, טרקטור זחל. ואז אבא שלי אומר, את יודעת מה? בואי, אני אקח אותך אליו, נביא לו קפה ואיזה חתיכת עוגה, בואי אני אקח אותך אליו. ואני ככה התלבטתי, מה אבא שלי יבוא איתי, מה? טוב, בסדר, בסוף אבא שלי לקח אותי, הביא אותי אליו, כמו שהיה בשוק, בהלם, אבל הוא כנראה מאז באמת הבין עם מי יש לו עסק.